וידוע שהנועם אלימלך, הקדושה שלו, הייתה קדושה עצומה. הנועם אלימלך היה אומר שעד רבנו אריה הקדוש, העולם היה בגדר של עבודת השם בתורה. ומאברהם אבינו עד האריה הקדוש, זה היה תורה הקדושה. מאריה הקדוש עד, עד הנועם אלימלך, זה היה עבודה. עבודת השם, איזו עבודה היא תפילה, עבודת השם הייתה בתפילה. ומא... הנועם אלימלך עד שיבוא המשיח זה עבודה של הדורות זה עבודה של חסד על שלוש דברים העולם עומד על התורה עד הרבנו ארי על העבודה מרבנו ארי עד רב... נועם אלימלך ועל גמילות חסדים מהנועם אלימלך עד שיבוא המשיח הנועם אלימלך היה קודש קודשים וידוע מה שהדברי חיים מצאנז מביא והדברי חיים מצאנז אומר שהנועם אלימלך זכה להיות מהגדולים שהיה בעל ייסורים שהעיד עליו עד עברי חיים מצאנז שמאברהם אבינו לא היה אדם שעבד את עבודת השם והיה ביסורים גדולים כמו רבנו הנועם מלימלך. הוא היה מאברהם אבינו שעל אברהם אבינו נקרא אברהם העברי שהוא בעבר אחד של הירדן וכל העולם מעבר שני מאברהם אבינו עד הנועם מלימלך עד חיים מצאנז אומר לא היה אדם עם עבודת השם בצורה שהייתה על הנועם וגדולי הדור אמרו על הנועם מלימלך, אם הוא היה בדור של אמוראים, הוא היה גדול האמוראים, אם הוא היה בדור של תנאים, הוא היה גדול התנאים, אם הוא היה דור של נביאים, הוא היה גדול הנביאים, הוא היה נשמה רמה, נשמה גדולה ביותר. וידוע מה שאומרים שחמש מאות שנה לפני שנשמתו ירדה לעולם, הנשמה שלו כבר התחילה להשפיע חמש מאות שנה לפני שירדה לעולם. חמש מאות שנה לפני שהנועם מלימלך נולד לעולם, כבר האור של הנשמה שלו שעומד להיוולד לעולם, כבר התחיל להשפיע על העולם כולו. הנועם נועם היה קדושה שאין שני. אנחנו רואים הספר של הנועם מלימלך ידוע על רבי אהרון מבלז שהוא היה מקפיד לא להיכנס לבית שאין בו נועם מלימלך הוא היה אומר נועם מלימלך זה כמו מזוזה בבית בבית שאין בו נועם מלימלך אסור להיכנס אליו וידוע שכל כוכב שהנועם מלימלך עשה בספר אומרים שכל כוכב איפה שהוא שם כוכב סימן ששם או שנגלה לו אליהו הנביא או שהיה לו רוח הקודש או שכינה באותו מקום איפה שהוא שם את הכוכב. כל כוכב בנועם אלימלך, של כל כמה אותיות יש כוכב, כל מקום שיש כוכב נגלה לנועם אלימלך אליהו הנביא. נגלה לנועם אלימלך רוח הקודש, התנצ... התנוצצה בו רוח הקודש. הוא היה קדוש של עליון. מתי שהוא היה בשבת אומר, את, נקדושה, את קדושה כתר יתנו לך אלוקים במוסף, הוא היה מחזיק את השעון. והיו אומרים כולם, למה הוא מחזיק בקדושה את השעון? למה הוא צריך להחזיק את השעון? היו אומרים בגלל שהוא היה מתנתק כל כך מכל העולמות והוא היה מתדבק בקדוש ברוך הוא אם הוא לא היה מחזיק חפץ של גשמיות הוא היה, הנשמה שלו נשארת למעלה ולא יורדת אז הוא היה חייב להחזיק משהו גשמי בכדי לתפוס את עצמו עם רגליים על הקרקע שהנשמה שלו לא תברח ולא תהיה למעלה וכך מסופר בזמנים שהוא היה מתנתק מהנשמה כמה פעמים הוא התעלף וכולי וכולי ולא יכלו להעיר אותו זה היה דבקות בשם או, או דברים שהיה נשמה שלו מידבקת בשם איך היו מעוררים אותו היו מביאים אדם גס רוח שיגע בו ואיך שהיה נוגע בו אדם גס רוח הוא היה מתעורר מהר הנפש שלו הייתה מרגישה שאדם גס רוח נוגע בו הוא היה מתעורר והיה מיד הנשמה וחוזרת אליו וההתנתקות שהיה לו בדברים הרוחניים במקומות הקדושים היו יורדים לעולם הנועם מילימלך אומרים שהוא עשה שלוש פעמים את התענית, את העבודת השם של התיקון של בעל הקנה. אמרנו כמה פעמים בתקופה האחרונה, בעל הקנה הנהיג ואמר כמה יסודות, איך אדם יסגף את עצמו לעבוד את השם, עבודת השם גדולה, ובעל הקנה אומר מי שיעשה את זה שבע שנים, שש שנים, שבע שנים, הוא מבטיח לו שהוא ניצח את היצרה הרע לא יבוא אליו יותר אומרים שנועם מלימלך עשה את זה 21 שנים עשה את זה 6 או 7 שנים ראשונים על עצמו שאם חס ושלום הוא חטא שיהיה לו כפרה ולהכניע את היצר הרע כי בעל הקנה אומר מי שעושה את התענית הזאת לא יהיה לו לעולם יצר הרע עשה את זה לעצמו להכניע את היצר הרע עשה את זה פעם שנייה על הבנים שלו ועל הנכדים שלו ועל הצאצאים שלו שהיצר רע לא יכל להכניע אותם ועשה אחד כנגד כל עם ישראל לשבור ולהכניע את היצר הרע שלא יהיה יצר הרע גדול וקשה לעם ישראל. נועם מלימלך היה לו עבודת השם מפחידה